כולם יודעים שליל הסדר זה רק דיבור. דיבור, אוכלים פה מצה, יין, חרוסת, מרור, אבל עיקר ליל הסדר זה פסח, והגדת לבנך. והכוח של הדיבור הוא כוח עצום ומלמד אותנו, עוד משחר ההיסטוריה מה כוח של הדיבור. שהרי כתוב על מלך המשיח ושפט בצדק דלים, והוכיח במישור לנביא ארץ, והיכה ארץ בשבט פיו, וברוח שפתיו ימית רשע. זאת אומרת, הכוח של העתיד הוא כוח הדיבור, הרבה יותר חזק מנשק אטומי, הרבה יותר חזק מכל דבר אחר. כי בכוח הדיבור אתה פונה אל הנשמה של הבן אדם, אתה פונה אל המהות שלו, זה דבר שנשאר, זה מכה, באותו רגע אתה ניצחת, אבל אחר כך הוא נקום בך. בדיבור אתה שינית את הבן אדם מהמהות, לא כפית עליו רק הגיגית, הפכת אותו מהמהות, כשאתה נוגע במהות של הבן אדם, זה נמשך לנצח. אנחנו רואים כבר את ליל הסדר, זה נמשך כבר ממשה רבנו שסיפר לבניו, כי זה נגע במהות, אם זה היה בכפייה, זה היה מתמוסס אחרי דור או שניים. זה כוח הדיבור, צריך להשתמש בו, לנצל אותו, ובעזר השם להביא באמצעותו גאולה.